היי, hey, היום אני רוצה לדבר איתכם על הנושא שמביאים ילדים חולים לגן. כל שנה אנחנו אומרים בשפת הורים את החוקים, והחוקים הם לא להביא ילד עם חום לגן, לא להביא ילד משלשל לגן, לא להביא ילד עם דלקת עיניים לגן, או כל מחלה אחרת, וש-24 שעות נקיות מהתופעות, בריא, לפני שמביאים. וכל שנה אנחנו נתקלים בהורים שמביאים את הילדים, לפעמים נורופרן, ולפעמים פשוט מביאים יום אחרי ששלחתי הבת, ואומרים, לא היה כלום. את שלחת לכל אחר הצהריים, לא היה כלום. זה לא משנה אם לא היה כלום, זה גם לא כל כך יכול להיות הגיוני, אבל... הוא צריך 24 שעות בלי חום. אני זוכרת פעם אחת שאני מתקשרת לאימא, ואני אומרת לה, היי, לילדה יש חום. והיא אומרת, לא יכול להיות, בבוקר הייתה בסדר, אולי אתם לא מודדים טוב. זאת אומרת לה, זה מה שבת חום אומר. לא, ואי אפשר... כל הזמן להפריע לי בעבודה, ואני צריכה לעבוד. אין בעיה, שיגיע סידור אחר, מישהו שיבוא, אבל לילדה יש חום. והיא מתווכחת ומתווכחת, ובסוף אומרת, טוב, אני אבוא, ואני אמדוד את החום, אבל אם אין לה חום, אז אני משאירה אותה. תבואי, תמדדי לחום. והיא באה ומודדת חום, וחום עולה, כי שוב, לא סתם התקשרתי, ולוקחת את הילדה הביתה, ולמחרת מחזירה. היא אומרת, לא היה כלום. מאז לקחתי, נתתי לה נורופן, וזהו. היא מאותו רגע... היא תוררה ולא הייתה עם חום. אמרת לו, תקשיבי, 24 שעות, עוד פעם מתנהל ויכוח. אני אמרתי, 24 שעות בלי חום. אתמול היה לה חום, התקשרתי לך ב-10 בבוקר, את לא יכולה לעבור 24 שעות בלי חום. נכת, צפנית, אתם לא, אתם לא נותנים לאנשים לעבוד, בשביל מה שאני משלמת כסף, ויום למחרת, אחרי יומיים היא מביאה, באותו יום שלחתי אותה הביתה, אחרי יומיים חוזרת עם הילדה, זהו, לא היה כבר חום, עכשיו אין לך תירוצים, והילדה, ואני רואה, היא קבצ'י את הילדה, והיא לא כמו שאני רגילה לראות אותה, ואחרי כמה זמן נראית לי חמה, מודדת לחום, עולה החום. כבר לא נעים לי, כבר אני יודעת מה אני הולכת לעבור, אני יודעת שעוד פעם יהיו ויכוחים, ועוד פעם יהיו צעקות, ועוד פעם יהיו עניינים. מתקשרת שוב, אוף, אני אבוא, אבל אי אפשר ככה, ולא היה לה חום כל אתמול, וזה רק בגן יש לה חום. אין מה לעשות, תבואי, מתעקשת שוב, אני גננת... גם עקשנית וגם מאוד מציבה גבולות, אז אין לך ברירה, תבואי, אני לא מבטרת, מגיעה, עוד פעם מודדים לילדה חום, בנוכחות האמא, החום עולה, היא לוקחת אותה, ואני אומרת לה כבר, אל תביא אותה מחר, אל תגידי לי, לא היה לך חום, זה תני לה כמה ימים בבית, בלי חום, להירגע, להבריא, לא יודעת מה יש לה. זהו, היא לא הביאה אותה יותר, עד שהיא לא הבריאה. כאילו, השאירה אותה עוד יומיים או שלושה, והילדה חזרה בריאה. אבל זה קורה. היה לי סיפור כזה עם ילד שהשתעל, וגם עלה חום, ירד החום, השתעל, היה מצונן, האמא אמרה, לא, זה כן, זה לא, כל פעם לקחה לחצי יום עם זה, וזה לא נפסק ככה גם המחלות. אז כמה דברים. קודם כל, אף גננת, אין לה שום סיבה לבוא וסתם להמציא את זה.
לילד חולה לא נעים ולא טוב, הוא צריך להיות בבית, הוא לא רוצה להיות בגן. ושוב, והדרך שלי, של התמודדות, זה לא לוותר, זה נכון, זה לא נעים הוויכוחים, זה לא נעים הצעקות, זה לא נעים כל האנרגיות שיש, לא טובות בין הורה לגננת, ועדיין יש דברים שאנחנו צריכות להתעקש עליהם, לא לוותר, ילדים חולים לא מגיעים לגן. זהו, שיהיה רק בריאות, להתראות.